אני רות קוליאן, מגישת הבג"ץ לשלול מימון ממפלגות שמונעות מנשים להתמודד בשורותיהן. כשקיבלתי את ההזמנה לבוא ולדבר כאן בכנס שעוסק בהשמעת קולן של נשים, מיד הסכמתי, עוד לפני שידעתי על מה רוצים שאדבר. הסכמתי כי יש לי מה לומר. חזרתי בתשובה. רציתי לשאוף ולהתקדם, לנסות ולהצליח, רציתי לעזור ולהשפיע. ביקשתי להצטרף למערכת מבפנים, ואז גיליתי אלימות מסוג אחר, שאותה לא הכרתי. מה שאני מגדירה כאלימות תודעתית. אלימות שמשתקת אותך בלי להרים אף לא אצבע אחת. אלימות אלגנטית. קיבוע של סטטוס קוו שאומר שאם את רוצה להיות במקום בעל השפעה, אז את לא צנועה. ואם את לא צנועה, אז את בטח לא חרדית. כי במגזר החרדי אישה לא צריכה להיות בחוץ, או החידוש האחרון ששמעתי אתמול, שהאישה היא שר הפנים והגבר הוא שר החוץ. כי האישה צריכה להיות בפנים, בבית. אבל איך שר הפנים, באיזה כנסת, באיזו מדינה? התפקיד שלך זה לא לשאול. כי אם תשאלי, את לא צנועה. אז את לא חרדית. ואם את לא חרדית, אז את גם לא דתייה. ואם את לא דתייה, לא אני. לא שוב. הפעם אני כבר לא ילדה. כלפיי לא יפעילו אלימות אלגנטית ככל שתהיה. אני ארצה, אני אשאף, אני אבחר, ואני אגיע גם אם אני אישה, ולמרות שאני אישה, או בזכות שאני אישה, כי להיות אישה זה לא נכות, זו זכות. אני לא משלימה עם גברים חרדים שבאים ומספרים לי שהם הם המייצגים את הנשים החרדיות. ברור, כי מי יודע יותר טוב מה טוב עבורנו הנשים אם לא הגברים. התמונה העצובה שתיארתי לכם הינה רק אבן קטנה מתוך פסיפס המציאות של מדינת ישראל. וזה מה שעצוב באמת. לא ילדה קטנה שרואה את אימא מוכה וקולה אינה נשמע. קולה בחוץ אינה נשמע, אבל בבית כשהיא מקבלת את המכות, היא יכולה, יש לה את הזכות לפתוח את הפה ולהרים צעקה. והקול שלה נשמע לפחות בעיני עצמה. אצל נשים החרדיות, האלימות התודעתית היא גרועה הרבה יותר, שכן האלימות הזאת אפילו לא נותנת לך להשמיע את עצמך. המדינה שלי, מה שעצוב באמת, זה שהמדינה שלי, אותה מדינה שאמורה לשמור ולהגן על זכויות האדם שלי, היא זו שבעצמה מאפשרת ומממנת בפועל את האפליה וממשיכה להרים אבנים על חומת הפחד בצורת המימון של אותה החומה. מתוך הבנה בריאה ואי כניעה לאלימות התודעתית, הגשתי את הבג"ץ שלי, שמבקש לשלול מימון ממפלגות מדירות נשים. לא הגיוני לי שכספי המיסים שלנו, הנשים, המהוות כ-51% ציבור מאוכלוסייה שמשלמת מיסים, הם המממנים למעשה את הרחקתנו ממוקדי הכוח וההשפעה הציבוריים של מדינת ישראל מתוך קופת מדינת ישראל. כולי תקווה ששופטי בית המשפט העליון מתוך השקפה בריאה גם יבינו כי המצב החולה הזה אינו יכול להימשך עוד. מי שמעוניין להגיע לדיון ולתמוך מוזמן להתקיים ביום 6 בנובמבר, יום רביעי הקרוב בשעה 11:30 בבית המשפט העליון בירושלים. תודה לכולכם.